לא אהבתי את עצמי, דימוי עצמי מאוד מאוד משתק כזה. כמו שהרב שלי עושה ככה, אני חושב, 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 ואני מתכסה בשמיכה ופורץ בבכי תנפורים. זה לראות עם יהודי חי, פועם, אור לגויים, זה מה שאני מאמין בו, מה אני אעשה? זה באמת, אני משלמת מחירים אמיתיים. היום אני הולך לראיין תלמיד חכם, שסיים 15 מסכתות. בן אדם מיוחד שעוזר, בן אדם אוהב. לכאורה, עוד סיפור, למה לראיין דווקא אותו? שרזיאל דוד נולד עם תסמונת דאון. היום אני הולך להיפגש עם רזיאל דוד ועם אמו המיוחדת רינה. אנשים נדירים. שלום רזיאל דוד, אמר והאמא. רינה. שלום וברכה. תשמעו, זה ממש מיוחד להיות בבית הזה. עזבו את התמונות של הצדיקים פה מאחורה ובכל פינה. אבל יש לכם סיפור מדהים. אני נפגשתי איתך פעם ראשונה ואמרתי, זה בן אדם שחייב לראיין אותו ולעשות תוכנית שלמה. אתה בעצם, ככה לפני שנדלקו המצלמות, סיפרת לי שסיימת 15 מסכתות. זה נכון. תשמע, לא נעים להגיד, אני לא סיימתי גם 15. ואתה מחייב אותי. נכון. רינה, בואי תספרי לי קצת על רזיאל בילדותו. רזיאל כשהוא היה קטן, הוא היה מאוד חולה. כשהוא הגיע לעולם, הוא היה מאוד חולה, והיה ממש מעובד וזה. ברוך השם, בזכות התורה הקדושה, הוא התחיל לאט לאט להשתנות לטובה. ואני הלכתי איתו צעד צעד. הקלטתי את עצמי, לשמיע לו תפילות, לשמיע לו תורה. לקחת אותו לכל מקום שיש שם הקדושה, לא מתביישת, לא עושה חשבון לאף אחד, מדברת איתו כל היום, אפילו שהוא לא עונה, לא מדבר, כל הזמן, כל... מה זאת אומרת לא עונה ולא מדבר? באיזה גיל הוא התחיל לדבר? הם לא מדברים מהר, הם עד גיל 10 לא מדברים. עד גיל 10? רזיאל, באיזה גיל הבנת שמשהו בך שונה מהסביבה? ראית ילדים שמשחקים והכל ואתה... קצת מאחורה. נכון, אתה הבנת מאחורה. את זה. זה היה קשה לי. היה בית ספר מיוחד. בית ספר מיוחד הייתי. לא, מורה שלו זה בית ספר מיוחד. אבל בכל זאת, הוא היה שובב, היה רץ, היה שמחת חיים, הכל. הוא לא לוקח כלום בקשה. היה קופץ, היה עושה ספורט, היה עושה הכל. אתה זוכר את התקופה הזאת? בוודאי. אני כל מה... אני בתקופה שהייתי קטן, הייתי מתאמן, עושה ספורט, עושה ריצה, עושה הליכה, עושה קופס, מרים משקולות, מרים דברים כאלה. וברוך השם, הכוח של התורה, היא עושה לי טוב. עושה לי ממש, בלי התורה לא שווה כלום. כשאנחנו לומדים בתורה, מבינים כמה יכולת ללמוד, ובגלל זה יש לי כוח בשביל האלימות, לא בשביל של היופי, רק בשביל האלימות, שנכנס לעומק, לעומק, ולהבין, וברוך השם, יש לי את הרב שלי שיחיה, הוא מלמד אותי, הוא דרך אותי דרך נכונה, הוא נותן לי בדיוק מה אני לומד, מה אני זה, ואז אני מרגיש פתוח. אז זה היום, אבל כשהיית ילד, היית מחובר עדיין לתורה? בית ספר המיוחד היה תורני? כן, היו מתפללים, היו... כן, מתפללים, כן. כן, וחוץ מזה בבית, כל הזמן תורה. כל הזמן, ביחד, כל הזמן. באיזה שלב הבנת? כי תראו, אני מסתכל עליך עם תסמונת דאון, אני מכיר עוד לא מעט אנשים עם תסמונת דאון, והם לא מתקרבים לרמה קוגניטיבית והכל. נכון. מתי את הבנת שהוא... ברמה אחרת. זאת אומרת שהוא הרבה יותר מפותח, כן. כן, אחרי שעשינו עבודה קשה, הייתי הולכת פעם בשבוע לירושלים, אצל פרופסור, היה מפרק לו את כל העצמות, מחזיר לו אותה. עשיתי איתו הרבה עבודה. זאת אומרת, מה הוא עשה בדיוק? כי הם לא הולכים טוב, זורקים את הרגליים, והם רופפים. הוא הולך ישר עכשיו, ברוך השם. אז הייתי, איפה שהיה איזה משהו בשבילו לטובתו, הייתי רצה. לא משנה איפה. לקחתי אותו לפרופסור גם, הוא ישב איתו, עשה לו בחינות. ברוך השם, אנחנו עבדנו איתו הרבה קשה, קשה מאוד. מי שיש לו ילדים כאלה,
צריכים לקבל אותם כמו ילדים רגילים. לא לרחם עליהם, לא להגיד שהם מסכנים, ולא להגיד שבגלל עצמו נדע, אנחנו נשתאר אותם לעשות מה שהם רוצים. זאת אומרת, דרשתם ממנו לעזור בבית, לעשות, בלי הנחות. הכל רגיל, כמו ילד רגיל, הכל, הכל אותו דבר. כדי שהוא יהיה לו את האהבה, את האינטינה, את הרצון, כן? לגדול כמו ילד רגיל. ומתי את ראית שזה מתחיל לשאת פירות, שהוא באמת הוא מתחיל אחרי, להיות... אחרי גיל 10, אני לא רציתי לחוץ עליו שהוא קטן. לאט לאט הלכתי איתו, אחרי גיל 10, התחלתי איתו עם התורה, עם התפילות, עם הברכות, ואז ברגע שהוא נכנס לתורה ולברכות ולתפילות, השתנה משהו. טבע שמולד. אז מה השתנה בדיוק? השתנה המראה שלו, של הפנים. כן, שהיה מעובד. השתנה הדיבור. הוא לא היה מדבר נכון, אתה פפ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 
להיות כאילו כמו ילד רגיל. מדבר, משוחח, זה, משתמש מולד, כן. כשראיתי ככה, אז אני לחצתי עוד יותר, ועד עוד יותר נתנתי לו את התורה ואת התפילות, הייתי מקליטה את עצמי, שיר השירים, זה, תיקון כללי, זה, הכל יותר בלפה. ומה, היית יושב ככה עם הקלטות של אמא שלך? בהקלטות שאמא שלי עושה, אז אני מחבר, מתחבר על זה. אני אוהב את התפילות, אני אוהב הכל. הכל ממנה. היא למדה אותי, רזיאל, עכשיו מנחית תפילין, קריאה שמע. כאילו הנחתי תפילין בשבילו. וגם לא מזמן היה לי פר מצווה, ב-13 מצוות. אז הפרשה שלי הייתה בהתחנן. בהתחלה שאני יודע לקרוא אותה בעל פה, אני יודע את זה בעל פה, וקראתי בתוך ספר תורה, בתוך ספר תורה, אני יודע את זה, אין שום בעיה. ויתחנן אל אדוני בעת עין למור, אדוני אלוהים, אתה אכיל אותה, לראות דבדך וגודלך ולראות את ידך, חזקה מאל, בשמיים, בארץ עשה, יעשה כמעשיך וכבורתך. עבר ענה, מראה, איך הטובה שבעבר הירדן הזה והטוב הזה בלבנון. חזק וברוך. חזק וברוך. תשמע. הוא אוהב להגיד את הדרשה שלו, אוהב, אוהב. תגיד, אז בגיל 13 התחברת בעצם עוד יותר לעולם התורה והמצוות. נכון, רק לתורה ומצוות שאני כל כך אוהב ומחבר. אפילו ספר תורה, אפילו חדש, אני מחבק, מנשק. תגיד, ועד כמה נראה לך שהתורה היא זו שגרמה לך להיות ככה יותר חד, יותר פיקח? בוא נגיד לך משהו, התורה היא מעל הכל. כשאני לומד תורה ורוקד, זה שמחה, אני שמח, רוקד, משתולה, כולי מזיע, לא משנה מה ומי, אפילו מה, ככה סוחטים, אני רוקד, ממשיך לרקוד בתורה, זה שמחה שלי. למה אתה אוהב כל כך את התורה? אני אגיד לך, מי ש... נכון, זו שאלה מאוד יפה, כי התורה היא למחזיקים בה בתוכי המרושעה. אם התורה כל כך חכמה וחזקה, אז אתה יושב כאילו, אתה לומד כאילו אתה עושה שטייגל, עושה לעצמך מה כן, מה לא, מה מהחכמים, מה התנאים, המוראים. אז התורה היא מעל הכל, תורה שהיא מחיית האדם. בגלל זה, בן אדם לומד תורה ולהבין אותה. איזה שמחת חיים, נותן לך... תגיד, בלי התורה, איפה אתה חושב שהיית? בתורה אני זוכה לראות דברים אחרת. כי אני יודע ללמוד, אני שמח, שמח את הרב שלי. להגיד לו, הרב, ברוך השם, אני גמרתי את כל המסכתות, גמרות, הכל ממנו. הוא לימד אותי, ואני לומד ממנו. הוא נותן לי דחוף. אם זה קושייה, אם זה זה, בגמרות הקשים. יש לו הכרת הטוב. יש לי הכרת הטוב. הרב שלך עוד מעט יבוא לפה. כן. עד אז אני רוצה לשאול, קצת אחרי הבר מצווה, אביך נפטר. נכון. זאת אומרת, בעליך הראשון, רינה. איך לקחת את זה? שאנחנו למדנו, זה כואב לי. זה אבא שלי. זה אבא, זה אבא. כיפוד הורים, שהיא מעל מעבר יש לי. באמת, יש לו כיפה. מעל מעבר יש לי. כבל הזמן. יש לי. בערב שבת, שאנחנו יושבים לאכול,
הוא יושב, נותן ידיים, הוא לא יושב אם אני בא, לא בא לשבת. יש לו כיבוד, הורים משהו, באמת. יש לו סיבה טובה, את מסרת נפש בעבורו. קשה, קשה. הבנתי גם שלקחת אותו להרבה צדיקים, לרבי דוד המחצרה, רב עובדיה. מה שהתינוק בהגנה, הם יש לו מכיר אותו. כל הארץ, כל הצדיקים, כל הרבנים מכירים אותו. כולם, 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 כולם. סיפרת לי שרבי דוד אפילו דיבר עליו. כן, ודוד, אני אמר לי למה הבאת לו את השם הזה רזיאל, כי רזיאל יש בו דינים, שם השם בסוף, זה יש דינים, תוסיפי לו שם. תראו בכבוד הצדיק, אתה יכול, אתה נותן לי רשות להוסיף את השם שלך, אומר לי בכבוד רב. אז קראתי לו דוד, רזיאל. ועדיין אתה בעצם הולך אליו, הבנתי, מקבל אותך. כל הזמן אני הולך אליו. חבר שלנו. כן. אפילו, אני חייב מכבודך דוד, אני לא בא ככה, לא נפש ככה, עם חליפה רע, אני בא. שהוא הולך לבית דוד ואומר לו, עכשיו אתה יושב כאן, הוא קוראים לו בבא דוד, בבא רזיאל. שב כאן, מי שייכנס אתה מברך אותו, לא אני. שחר בית דוד, כן. לזכור לבקש ממך ברכה בסוף. בכיף. והרב עובדיה. בית דוד אמר שהוא, כשנולד הוא היה צריך למות. הוא נשמה מאוד גבוהה, אבל כשבשמיים ראו שהוא הולך לבוא למשפחה שתטפל בו ותחזק אותו ותחזק אותו לדרך הטובה, אז הוסיפו לו חיים. שאמר לנו לבית דוד, אני לא יודעת כלום. והרב עובדיה? גם. מי לא הרב עובדיה? צדיק יצד עולם. אני אוהב את הרב עובדיה מנשמתי. מה אתה זוכר ממנו הכי הרבה מכל הפעמים שהיית אצלו? היה הרבה בילדות שלו, איך הוא כתב כמה ספרים, גאון שלו בעולם. אם זה יביע, אם זה חזון עובדיה, אם זה תרד הבית, אם זה יביע עומר, אם זה חן. ואני ממשיך בתרקו. רינה, מה את זוכרת מהביקורים אצל הרב עובדיה? הוא היה קטן, הוא היה בגיל 11. ובעלי הראשון לקח אותו אצלו, ואז כשהוא ראה אותו הרב, הוא התלהב ממנו, והוא התחיל לשיר לו, איזה שיר שרת לו? ימים המלך, מלך טוב. יותר מ-10 דקות עד שהוא הגיע למקום שלו, והוא רוקד לפניו, וכולם שם עיתונאים וזה, צלמים וזה, הוא ישב איתו, ישב אותו על הברכיים, הרב עובדיה, ובירך אותו הרבה הרבה זמן. כן. הוא קיבל הרבה ברכות מכל הצדיקים, ברוך השם, דבש מולד. הוא אוהב צדיקים, הוא אוהב. רינה, מה נתן לך את הכוח כל השנים? בכל זאת, זו התמודדות לא פשוטה. כן. מה מחזיק את זה? אני לא הבאתי ילדים לעולם. ילדים לא. ואז אני הייתי חולמת, לפני שהבאתי את רזיאל, 3 ימים אותו חלום. אישה אחת באה, מביאה לי את רזיאל, ונותנת לי אותו, ואני מניקה אותו. וזה חוזר החלום, וזה חוזר החלום, וזה חוזר. דווקא את רזיאל חלם? כן, הוא כך, הילד הזה. ואני כאילו הייתי דוחה אותו, משהו כזה, אבל זה חוזר, וחוזר, וחוזר. פתאום הייתה חברה שלי, שהיא לקחה ילדים לאומנה. והיא אומרת לי, רינה, את לא היית רוצה לגדל איזה ילד? אמרתי לה, כן, אבל לא בגיל גדול. אם אני רוצה לגדל ילד, זה בדרך שלי. שיהיה תינוק, שאני אתן לו את הדרך שלי. היא אומרת, בסדר, שכחנו מזה, יום אחד מוצא שם מתקשרת אליי, רינה, יש ילד נטוש, את רוצה, אבל יש לו תסמונת דם. אמרתי לו, כן, יש לו תסמונת דם? טוב, אני צריכה לשאול פעלי ואת הרב שלי. היה לנו הרבה דרימי רעננה, כן? ובזכות שבן של אחי יש לו תסמונת דם, יש לו 7 בנות ובן עם תסמונת דם, אח שלי. בגללו אני יכלתי לקחת אותו. אם לא... למה דווקא בגללו? בגלל שאם הייתי לוקחת אותו ולא היה במשפחה, כולם היו נגדי. לא היו מתנגדים. אבל בזכותו הוא יכלו לי לא לדבר. כן? אז ברוך השם, הכל משמיים. אז אנחנו דיברנו עם הרב עדרי, אמרנו לו, יש ככה וככה וככה, מה עושים? הוא אומר, מי שחשב, הוא אומר, בסדר, תקחו אותו, לפחות תצילו אותו, שלא ייפול באיזה משפחה חילונית, או ילך לאיבוד או משהו. לא משנה, קחו אותו. טוב, מה שאמר לנו, עשינו,
על אחיינים, הוא היה בחדרה באיזה מוסד, באיזה שם הילדים, השכנים, על הפנים, כולם. הוא היה על הפנים, על הפנים. מלא פצעים, מלא זה, הלשון שלו בחוץ, היה קטסטרופה. בסדר, לא השתכלתי על כל זה. אמרתי, הרב אמר, אני רוצה לעשות מצווה, לא הביתי ילדים, בבקשה. אני עוד צעירה, יש לי כוחות, אני אעשה מצווה. הלכתי וראיתי אותו, מכל הבעיות האלה, לקחנו אותו, חתמנו שזה. אמרה לי, עובדת סוציאלית, תדעי לך, שהוא יגדל, היא יותר גרוע. אמרתי לו, תעזבי את זה לקדוש ברוך הוא, תעזבי, זה בסדר. לקחנו אותו והבאנו אותו הביתה. ישר מפה הלכנו למירון. עוד לא הכנסתי אותו לבית שלי, לקחתי אותו למירון. ישר לצדיקים. למירון. ישר למירון. שם עשו את סעודה, הרבית עשה סעודה, עשו זה, ואני העברתי את הכל בשבילו גם, שם. הוא התברך מהרבנים, התברך מהצדיק, והבאתי אותו הביתה. ומאז טיבלתי בו, היה קשה, אני לא אומר שזה קשה. קשה מאוד. היה קשה, אבל אני אמרתי, אני הולכת עד הסוף. אני לא חוזרת בי. אם אני עושה משהו כמו שצריך, אם לא, לא צריך. ומאיפה את עצומות הנפש האלה? זאת אומרת, לא היו גם... לא היו נפילות באמצע שם? לא, למה הייתי צריכה את זה? לא, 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 לא. תמיד אני אהבתי אותו ולקחתי אותו, ובכל מקום שהלכתי, לקחתי אותו והייתי גאה בו. אפילו שאתה יודע, לפעמים יש רוק, יש זה, יש זה. לא היה מפריע לי שום דבר. היו מדברים איתי, זה מה יש, ברוך השם. מדברת איתו, והייתי לוקחת אותו לכל מקום, לכל מקום, איפה הייתי הולך. כן, אפילו היה חורף, אפילו קיץ, לא אכפת לי. רזל, שאתה שומע את זה, אני רואה שאתה ככה... כן, את האמת... גאה באמא שלך. אני באמת מאמא שלי שעשתה כל הדרך, כל התקופה, תקופה כל השנה, ואני מתרגש, ואני מודה להשם. מתרגש. מודה להשם. הוא מכיר בטוב, הוא לא... הוא מכיר בטוב שרוצים לו. כן, אני רואה את זה בטח. הוא מכיר, כן. הוא ילד טוב, הוא ילד שאוהב לתת, הוא ילד שהוא לא קנאי, לא, אין לו תחרות, אין לו כלום, הוא אוהב את כולם. הוא נשמה, נשמה גדולה. טוב, אני חושב שהרב שלך, הרב חיים. נכון. חכה פה בחוץ, בוא נקרא לו. רזיאל מדבר הרבה על הרב, בוא נשמע קצת מה הרב אומר על רזיאל. אנחנו לומדים בכולל פה בזה של הרב יהושע רוזנברג, הרב של השכונה, ורזיאל היה מגיע אצלנו, כן, היה בא אצלנו עוד הפעם, והוא התקרב אליי, התחבר אליי, קיבלנו אותו ברוך השם, ירדנו לו פנים, קיבלנו אותו, התייחסנו אליו כמו אחד מהתלמידים, וברוך השם רואים תוצאות שלא מובנות. ממש, ממש, אני כל פעם מתפעל מחדש. הוא סיפר לך 15 מסכתות. כן, כל פעם הוא אומר לי, סיימתי מסכת. מה אלינו? מביאים שם, מביא כיבוד, אז עושים מסכת, משמח את כולם. זה דברים שאתה לא יכול להבין אותם. יותר מזה אני אגיד. לרזיאל יש לו חוש של התחברות. דוגמה, יש לנו אולי בערך כמעט אולי בין 20-30 מבריחים. הוא יודע את כל השמות שלהם, אני לא יודע. יש לו, כל מי שמגיע, תוך 15 דקות הוא חבר שלו. דבר ש... כישרון. אתה חושב שזו עין טובה, נכון? כן, ממש ככה. מה, אתה רואה עברי חדש, מה... ישר הוא ניגש אליו, מה שלומך, מה זה מדברת, אני החבר שלו. 10 דקות הוא החבר שלו, הוא כבר יודע את השם שלו. אז די, הבנתי שאתה גם אחראי שם על ה... כן, על הכל. מה זה אומר בדיוק? אם זה חסר כוסות, אם זה חסר קפה, אם חסר חלם, אם זה... אני, כל הזמן, למשל שהרב שלי רוצה קפה שחור, אני רוצה לו. אז אני רוצה לו ככה, ברגש, באהבה. הכל בשביל התורה. כן, שכחה. אמרתי לו היום שיספר לאמא שלו, שיכול, כי שאלתי את נור הזה, אתה נותן גם לאמא? אומר לי לו, אמא ככה, אני כל כך מסכימה. אמרת, תגיד לה שאתה כבר גדול, שתיתן לך לעשות לה, תקיים כיבוד אבאים. כן. אני רוצה להגיד שהיכולות שלו והבנייה העצמית שהוא עושה, זה באמת, זה יכולים להפיק מזה המון תועלת. לפני כמה זמן הייתה העובדת הסוציאלית התקשרה אליי, והייתה מחשבה לשים אותו במסגרת של הילדים מיוחדים. אמרת, תדעי לך, מה, את לוקחת אותו מהמסגרת שלנו, את רק מורידה אותו. הוא לא מתאים.
חושבים שכאילו נשים אותם במסגרת ההקדמות, אבל זה להפך. ילדים מסוג כזה, ברגע שאתה תשים אותם במסגרת רגילה, יכולים לקלם אותם. ברגע ששימו אותם במסגרת שלהם, רק יכולים רק להוריד אותם. כי אין להם מלמוד. אצלנו רזי, כל ההתפתחות שלו, בגלל שנמצא במסגרת שלנו, תחסים לה כמו רבורך. כן, לא עושים לשם. לו הנחות? שום הנחות. לא בלימוד גם? כלום, הוא בא יושב איתנו, יושב. להפך, אם הוא למשל, דוגמה, מחלקים דפים, הוא לא מקבל, הוא נפגע. מה, אני לא מגיע למה לזה, כן? את הגמרות הראשונות הוא לוקח, כן? צריך זה. אם אומרים מפרשים, אז אתה רואה פה הרי משהו ספרים, הוא כבר לקח אותם ראשונים. הוא משתתף בשיעורים ממש? הוא משתתף, כן, הוא בא, מבין. כל פעם הוא בא אליי, הוא אומר לי חידושים על פרשת שבוע, עומד, עוד יותר מזה. לפעמים אנחנו לומדים איזושהי הלכה, פותח את הסתף של הרב עובדיה, הנה הרב עובדיה אומר ככה, אנחנו לומדים שולחן ערוך, כן, הוא אומר, כן, ישנה ברורה, והנה הרב אומר ככה וככה, כן. יש לו, הוא ממש מתמצא לך את הזה של, של, של הישיבה, ומתייחסי אליו גם ככה, ממש, לא, לא, כן, זה מתחילים, מרוב שאנחנו ממש רגילים אליו, הוא חלק מהפנים של הישיבה, ממש ככה, כן. יום שנמצא, מרגישי בחסרונות שלו, היה תקופה שלו, היה, פה, נו, איפה רזיאל, שואלים אותי, איפה רזיאל, זה, הוא חלק מהאופי של הישיבה של האדם. רזיאל, אם בישיבה, כן. או גם בבית, כן. היו דורשים ממך, כאילו היו אומרים, טוב, בסדר, נבקש ממנו, נדרוש ממנו קצת, כי הוא לא כל כך יכול, אתה חושב שזה היה פוגע, או דווקא זה קידם אותך, דווקא שדרשו ממך את מה שכולם עושים? אני אגיד לך את האמת, דורשים ממני, אבל אני עושה זה באהבה. זה לא, כאילו, חס וחלילה, או משהו מעכב אותי. לא, אני עושה זה בשמחה, מטוב לבב, עושה הכל מה שאומרים לי לעשות, אפילו גם בבית, שאם אומר לי, אם אמת לי מה לעשות, אני עושה. בישיבה, עצמה, איפה שאני למד, אומרים לי, רזיאל, חסר לנו כוסות, חסר לנו זה, חסר לנו סוכר, חסר לנו חלב, חסר לנו זה. אז אני עושה את זה. מה סדר היום שלך באמת? אתה קם בבוקר, מה אתה עושה? קודם כל, אני בבית, עושה תפילות, מסכנסות, תהילים וזה, אחר כך שיבוא הזמן, הולך לתפילה. אחר כך אני הולך לתפילה, לפעמים אם אני קם מאוחר או בנס, אני רוצה להגיד לך משהו, דוד, לפעמים אני לא קם בנס, אבל אני קם מאוחר, אבל שיש... יש טיולים וזה, אני חייב לקום בנס. אם זה בכולל, אני חייב לקום בנס. לא יודע מה קרה לי פתאום. פה, אומר לי, תקום לנס, תקום לנס, תקום לנס, כדי להיפלא. ובכולל עצמו, כן. מה אתה לומד בעצם? מה אתה הכי אוהב ללמוד? מה, הכי אני אוהב ללמוד? גמרות. גמרה, תלמוד בבלי. תלמוד הבבלי. מה, איזה מסכתות סיימת למשל? למשל, ברכות. קידושין, אוריות, אוריות וגם ביצה, ועדיין לא סיימתי, אני גמרתי את הביצה, אבל לא עשיתי את הסיום שלה, אמרתי לעצמי, אוקיי, אני לא רוצה את הסיום, רק הרב שלי יכול לסיים אותה, את הביצה, ויעשה את הסיום. ויש לי רק מסכת ראש השנה, לסיים אותה. עוד מה אתה לומד חוץ מגמרה עוד? הלכות, הלכות... של הלכות של הרב, עליו השלום, הרב עובדיה, גם משנה ברורה, שולחן ערוך, הטור שולחן ערוך, הכל, כל המפרשים, הרשב"א, הרמב"ם, כל מה שצריך. לאט לאט, אני רוצה ככה ברצון, ככה מההתחלה עד הסוף, ממשיך ללמוד ברצף. הרב, איך השיטת לימוד באמת... הוא משתלב לגמרי עם כל ה... אנחנו יושבים בקבוצה, ואנחנו נותנים שיעורים ככה במסגרת של הכולל, ורזיאל שואל שאלות, למה ככה, למה זה, כמו אורך הזה, אנחנו מתייחסים אליו כמו אברך רגיל מן השורה, שואל, שעונים לו, אז הוא רוצה להבין, משתדל, למה ככה, הוא אומר, מתייחסים אליו, וזה מה שקידם אותו, זה מה שההתייחסות הזאת, שאתה כמון לא, לא, לא שונה, זה מה שמעלה אותו, כן? כמה שהתנהגו אליהם בצורה טבעית וקבלו אותם בתור רגילים, זה יקדם אותם. לא לרחם עליהם, להגיד שם זה. כל אחד לתת, לנצל את היכולת שלו. יש כאלה שהם חזקים בשביל תחום, תחזקו אותם, תקבלו אותם. ברגע שאתם תקבלו אותם בצורה רגילה, אתם רק תרימו אותם.
תרחמו עליהם, או תחשבו שהם חלילה מסכנים, אתם רק תורידו אותם. מי שרוצה לראות שמחה אמיתית, זה לראות את הרזיה בחתונות. הוא ממש ממש בחסרני החתן קלה, הוא לא יושב. הוא בחלה. זהה נגעת על הפנים שלו. הוא לא מפסיק לרקוד. הוא לא מגיע, ואת כל הסגנונות. ריקודי שאני לא יודע, הוא כבר יודע, כל הצעירים, כל הקפיצות, כל הזה, הוא בקיא בכל הריקודים. בשפת תורה וזה, שיש הכנסת תורה, הוא ממש ממש אוהב את התורה. הוא אוהב את התורה, הוא אוהב את תלמידי חכמים, מכבד את תלמידי חכמים, מאוד מוקיר. מאוד מאוד מכבד, מכיר, באמת, נשמה מיוחדת. גם אחרי הכולל, הבנתי שאתה בא לפה, שומע שיעורים, בהידברות, כן, ברדיו. נכון. בדרך הפלאפון שלי, אני רואה את כל הרבנים, כל הערוץ. הערוץ, את הרב מורד מרבינו, הגאון הגדול, ראש הארגון, הרב דמריקון של איתה, שיחיה. אני הבנתי ממך, גם אמא שלך, שאתה באמת רוצה להתחתן, רוצה להקים כן, בית. כן, משפחה, כן. אתה בטח חושב על זה הרבה. הרבה מאוד. אז איזו אישה אתה מחפש? אשת חייל, כמו אמא שלי, כמובן. טוב, אמא שלך נראה לי זה לא... זה נדיר למצוא, ברמות כאלה. כן, אני יודע. אישה שתזכה בעזרת השם, שזה יזרוק מהשמיים, היא תהיה מרושת, כי רזאל הוא אדם שהוא אוהב לתת, כן? רזאל הוא אוהב לתת, הוא נשמה שמאוד אוהב לעזור. אשר מי שתזכה בעזרת השם, שימו ביחד עוד בית בישראל. אבל אתה יודע מה, אנחנו באמת רוצים לעזור, ועכשיו יש למטה כתובת מייל. כל מי שרוצה להכיר אותך, כן. מוזמנת לשלוח אלינו מייל עם הפרטים שלה, ואנחנו נעביר את זה אליך. אין בעיה. אז אולי גם יצא מזה משהו מהתוכנית, מעבר לזיכוי הרבים הגדול והאדיר שאתם עושים, מעבר לחיזוק הזה. אז באמת נאחל שתקים בית, ושבאמת העושר יהיה פה בבית, ועוד דור ישרים בעזרת השם. הרב, משהו לסיום? אני מאוד מתפעל ומברך על היוזמה הזאת הגדולה שאתם באים ומראיינים את רזיאל. מעבר לזיכוי הרבים, אלא תמיד נוטים לראיין את האנשים המוצלחים ולתפוס קופים. הנה, ראיינתי את הכוכב הטלוויזיה הזה, או את השחקן כדורגל הזה. והנה, ברוך השם, אתם הולכים לאנשים שבכלל כאילו, כביכול, חלילה, חושבים בכלל הם קצת בצד של הזה. הוא הרבה יותר כן. חשוב מהם. או, יפה. באמת רואים מה שאתם עושים זה לשם שמיים. זה מאוד מחזק. אני מאחל לכם בעזרת השם שבאמת שיצא תועלת, שימצא זיווג באמת רזיאל. בעזרת השם. רזיאל דוד, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה. תודה גם לך. תודה רבה. תודה רבה. שכוח.